יש לכם רגע או כמה דקות, את החדר של דני בואו לראות, כי בחדר של דני מחכים כבר כולם, דני פינקי טוט ושפכטל גם, כי בחדר של דני מחכים כבר כולם, דני פינקי טוט ושפכטל גם. כבר הגענו, אבל הוא פורק, אוטו מתפוצץ. דני, למה אתה לא מתלבש? כי אין לי בגדים. אז תוציא מהארון. אבל פינקי, תמיד את מכינה לי. דני, אתמול הייתי עסוקה וגם עכשיו אין לי זמן, אז היום תוציא בעצמך. לא. מה לא? תוציאי לי את. דני, תוציא בעצמך. אבל פינקי, אני מפחד. לא, אני לא אמרתי שאני מפחד, אני אמרתי שאני מפקד. זהו. אני מפקד ואני לא מפחד משום דבר. שום דבר. אני אפילו לא מפחד מפלצת הצווארון המנופחת שיש לה עיניים נוצצות ושיניים מברזל. מחכה כל הזמן בחושך מאחורי הבגדים שתלויים בארון. אוי, אני כל כך מפחד ממנה. איך אני אוציא עכשיו את הבגדים שאני כל כך מפחד? איזה פחדן! שלום שפכטל. תכירו, זה חבר שלי, קוראים לו... קוראים לי אבשלום שפכטל. כן, אבל אני קורא לו בקיצור שפכטל. ולא, אני קורא בעוד יותר קיצור קצרצר, דני פחדני. מה שפכטל? ולי בעוד יותר קיצור קצרצר מאוד, שפכטל. הכי גיבור, והכי אמיץ, והכי חזק, והכי גיבור. גם. כן, אז אם אתה כל כך גיבור, אז אולי אתה תבוא איתי לארון ותעזור לי להוציא בגדים? בסדר. בוא. הנה היא. מפלצת הצווארון המנופחת עם העיניים הנוצצות והשיניים מברזל. שם בחושך, מאחורי הבגדים שתלויים בארון. איפה? בחושך שם? אני לא רואה כלום. מה, אתה מתכוון לזה? תעיר אותה. איזה טיפש! זה רק המעיל הכחול שלך. נכון? זה המעיל הכחול שלי. עם הכפתורים והריצ'רץ. ואני כל כך פחדתי. אני פחדתי שזו מפלצת. מפלצת שמנסה לאכול לי את האצבעות ברגליים. לכן חשבתי שיש לי תמיד חורים בגרביים. אוי! דני, פחדני! דני, פחדני! דני, פחדני! לא, שפכטל. דני, פחדני! דני, פחדני! די, תשתוק כבר. דני, פחדני! אני רואה שאין ברירה. דני, פחדני! עכשיו אתה יודע מה? עכשיו אני מכניס אותך לארון. מה, אני לא שומע? אבל יש שם המון חושך. ואני כל כך מפחד. יש לכם רגע או כמה דקות,